אתם מוזמנים לעצום עיניים ולדמיין. קו הרקיע של תל אביב, ים כחול המשתרע מאופק עד אופק, שמש ים תיכונית מלטפת העולה מעל גגות הרעפים של נווה צדק, מעל נמל יפו בין אלפי השנים. חיבור מופלא בין ישן וחדש, מזרח ומערב, אתני ומודרני. הרשו לעצמכם להתענג על ניחוחות וטעמים של בוקר חדש. בבית הקפה שבנווה צדק, או זה שבסדרה. שוו לנגד עיניכם את פנינת הים התיכון, תל אביב. דמיינו את המיקום בין סדרות רוטשילד ההיסטורית, נווה צדק הקסומה, מדרחוב נחלת בנימין הציורי, וחופי הים התיכון הזהובים. העתיד נפרס לנגד עיניכם. ווייט סיטי, החזון החדש של תל אביב למאה ה-21. פרויקט עילית ההולך ומוקם בלב ליבה התוסס והאופנתי של העיר. הסדרה החדשה המחברת את סדרות רוטשילד עם חוף הים ומשלימה את טבעת הסדרות הייחודית של תל אביב, תיקח אתכם מחוף אל חוף סביב העיר הלבנה, כשלאורכה שבילי אופניים, מיטב חנויות היוקרה ובתי הקפה המפנקים. במתחם המגדל יקדם את פניכם לובי מפואר ורחב ידיים המתנסה לגובה של 10 מטרים. לאונג' מעוצב ומרהיב ביופיו, חדר ישיבות ומרכז עסקים מודרני, כולם בעיצוב ארמני קאזה מילאנו, מוקפדים עד הפרט האחרון. כל הפסיליטיז המשוכללים נועדו לעטוף אתכם במיטב הפינוקים. בריכת שחייה פתוחה עם משטחי דק, מיטות שיזוף ופינות הסבה, חדר כושר משוכלל, ספא וחדר טיפולים. דמיינו את המראה עוצר הנשימה. המגדל בווייט סיטי מתנשא מעל העיר עם מראות מרהיבים בין שמיים וים. האור והאוויר הים תיכוני עוטפים אתכם בחום מכל עבר. הרגישו את עצמכם בבית. במגדל דירות ענקיות בכל קנה מידה. הדירות הצפוניות משקיפות על מישור החוף, השכונות הצפוניות ולב הסיטי של תל אביב. הדירות הדרומיות משקיפות אל שכונת נווה צדק ומפרץ יפו העתיקה. השמש שוקעת והערב עולה. תל אביב משנה את פניה, מעמולת העסקים אל הקצב הפועם של העיר והלילה. בווייט סיטי אתם נמצאים במרכז התרבות של העיר, במרחק הליכה מבית האופרה הישראלי, התיאטראות המובילים, היכל התרבות ומרכז סוזן דלל, מועדוני המוזיקה האיכותיים, המסעדות המשובחות והדנס ברים האופנתיים. כל מה שהופך את תל אביב לעיר עם נשמה, עיר ללא הפסקה. הרשו לנו לקחת אתכם מעלה מעלה אל פסגת החלומות, היהלום שבכתר.
נגיעות אומן בכל קו. שלמות שנמצאת בכל פרט. הפנטהאוזים בפרויקט ווייט סיטי עוצבו על ידי ארמני קאזה מילאנו ומרוהטים בליין הריהוט העכשווי ביותר. המפרט המפנק משתרע על מרחבים עצומים של אסתטיקה מושלמת ויופי עוצר נשימה. התרווחו והביטו בתל אביב הפרוסה לנגד עיניכם. הרגישו את הרוח המלטפת, האוויר המרענן בגובהי ווייט סיטי. דמיינו את האירועים, את המפגשים, את החוויות, את הזיכרונות. אתם יכולים לפקוח עיניים. תל אביב תראה נפלא. אתם מוזמנים להיות חלק ממנה.